נשיא הטכניון, פרופסור פרץ לביא, חברי סגל, בני משפחות, אורחים יקרים, וכמובן קלות וחתני הטקס שמקבלים הערב תואר דוקטור לפילוסופיה של הטכניון. שלום לכולכם. כמוכם חבריי הבוגרים, נוספת לי עכשיו קידומת מכובדת לשם. אני יודעת שבשביל העולם שם בחוץ תהיה מעכשיו איזו דוקטור ענת אבן זהב. אבל אני דווקא מרגישה בערב הזה חזק כל כך מבפנים את הנערה שהייתי, ענת עזרי, משכונת יד אליהו בדרום תל אביב, ילדה שקטה וביישנית בת 16, תלמידה בתיכון עירוני ט' שבחרה ללמוד 5 יחידות לימוד מתמטיקה ופיזיקה כי הצליחה בהם. והרי אין סיכוי שתצליחי במקצועות רבי מלל, אמרתי לעצמי. ואם לא נועדתי לתחומים כמו ספרות או היסטוריה, עולם המספרים בטוח יותר עבורי. 36 שנים אחרי, הילדה ההיא מבקשת להציע במחקר שהיה לדוקטורט חזון חדש עבור החינוך למדע וטכנולוגיה במדינת ישראל. חזון שמבקש לכוון את מערכת החינוך שלנו ליעדים של מצוינות מדעית טכנולוגית, אבל מתעקש לסחוף איתו לשם גם את החזקים פחות. ודווקא לקראת הערב הבנתי עד כמה המוסד הזה משתקף בעבודת המחקר שלי. כמה קווי דמיון יש בין האתוס הטכניוני לבין החזון שאני מציעה. אם יש דבר אחד שעושה את המקום הזה שונה מכל מוסד אקדמי שאני מכירה, זה החיבור העמוק בין מצוינות לחום אנושי, בין איכות לחמלה, בין יכולת אינדיבידואלית לסולידריות ואהבת אדם. תחשבו על כל הפסגות האקדמיות שהמוסד הזה כבש. 3 חתני פרס נובל, פיתוחים טכנולוגיים שנמצאים בכל מחשב ובכל סלולר בעולם, המצאות רפואיות שמביאות מזור למיליונים, סניפים בניו יורק ובסין, ומוניטין בינלאומי שאין כמוהו לאף מוסד אקדמי בארץ. אבל לצד כל אלו יש כאן בטכניון משהו באוויר, משהו מכיל ומקבל, שמאפשר לסטודנט מטורען להרגיש בנוח יחד עם העולה החדש מניו ג'רזי, והסטודנטית החרדית שמגדלת את ילדיה וכותבת דוקטורט, והטכניון מאפשר לה מגורים והכרה ומלגה, ולא מוותר לה לרגע, לא לה ולא לאיש מאיתנו, על הדרישות האקדמיות, על עבודה קשה והישגים מדעיים, ואת התוצאות כולנו מכירים, כל הקהילה המדעית, כל העולם מכיר. אני משוכנעת שחבריי הבוגרים מבינים על מה אני מדברת. כמוכם חוויתי את זה בכל מפגש עם האנשים שעושים את המוסד הזה למשהו, בשיחות האישיות, בתשומת הלב, במקצועיות, בחום האנושי. החל מאנשי מדור רישום וקבלה עד מדור מסיימים, דרך סגל הפקולטה, המנחים שלנו, ומבחינתי, בראש ובראשונה, המנחה שלי, פרופסור אורית חזן. במו ידיה ובמו כישרונה והאנרגיה הבלתי נדלית שלה, אורית הפכה את תחום החינוך למדע וטכנולוגיה בטכניון ממחלקה קטנה לפקולטה חשובה שמובילה סדר יום חינוכי, חברתי ומדעי. רק לפני כמה חודשים הפכנו רשמית לפקולטה לחינוך למדע וטכנולוגיה. אורית הדביקה אותי בחזון שלה לדחוף את החינוך למדע וטכנולוגיה בישראל קדימה ולמעלה. עם זה יצאנו לדרך המחקרית. אסור להזניח את הפריפריה. חשוב לשים קץ לחרדתן של תלמידות מפני 5 יחידות. צריך לשתף את המגזר החרדי והערבי במהלך, ומעל הכל, וחשוב מכל, קריטי לשתף את המורים בתהליך. קולם חייב להישמע, ומעמדם חייב להשתנות. אני יודעת שכל אחד מחבריי הבוגרים השקיע את שנות הדוקטורט במאמץ מדעי ומחקרי גדול. אני רוצה לספר במילה או 2 על המחקר שלי. בעצם יצאתי ליישם את תורת ניהול הסיכונים על החינוך למדע וטכנולוגיה, כדי לזהות את ההזדמנויות לצד הסיכונים שהמערכת עומדת בפניהם. הנה למשל הזדמנויות שאנחנו בטכניון מכירים מקרוב. נשים חרדיות צעירות
שחדורות אמביציה וזקוקות לפרנסה בוחרות לימודים מדעיים יותר מגברים צעירים. תלמידות ערביות בוחרות במקצועות המדעיים באחוזים גבוהים יותר מן הבנים בגילן. אלה הזדמנויות שחובה לנצל. ומנגד הנה למשל אתגר שהמערכת חייבת להתמודד איתו. אופק הקידום של המורה הממוצע חסום. אחד הפתרונות המוצעים לייצר ניידות בין המגזר הציבורי לעסקי, לנצל כישורים בשני השדות, לאפשר להיות היום מורה, מחר איש הייטק ובחזרה. אגב, אחת הדוגמאות לפעולה בכיוון הזה כבר קיימת בפקולטה שלנו, שיזמה את תוכנית מבטים לבוגרי הטכניון. בסוף, הכל מתנקז להבנה שהחינוך למדע וטכנולוגיה הוא מנוף חברתי אדיר, שיכול לייצר חדשנות וגם לסגור פערים. אנחנו זקוקים לקפיטליזם שיעבוד עבור רוב האוכלוסייה, כתב רוברט רייך, שהיה שר העבודה בממשל קלינטון. נדמה לי שהרוח הזאת, הקפיטליזם האחראי של רייך, יכול לחולל שינוי גם כאן. אפשר לרתום את גופי המגזר השני והשלישי לפעול כפילנטרופיה אידאית בשיתוף עם מערכת החינוך והאקדמיה. אפשר למשוך מספר גדול יותר של תלמידים. אפשר לתדלק ככה את הסטארט-אפ ניישן. אני רוצה להגיד מילה לחברותיי הבוגרות, והן רבות. לנשים שפורצות דרך בהנדסה, במדע ובהוראת המדע. לאלה שמושכות למעלה את הקומה המגדרית ששנים הייתה תקועה בלימודי 5 יחידות. לאלה שעושות זאת במקומות קשים במיוחד. לחברותיי מדיר חנה ומבני ברק, מבאר שבע ומהדר הכרמל. כולנו יודעות שהמהפכה עוד לא כאן, אבל היא בדרך. כל כך הרבה קרה מאז שווירג'יניה וולף ביקשה לעצמה בסך הכל חדר משלה, ועד שביונסה חגגה את כל הסינגל ליידיז. ומה שקרה לא קרה מעצמו, הוא קרה בזכות נשים כמונו, ובזכות הילדות שלנו שישברו תקרות זכוכית שאנחנו עוד לא שברנו, במתמטיקה ובמדעים ובכלל. אבא שלי, שלמה זיכרונו לברכה, לא ממש דקלם טקסטים פמיניסטיים. אבל כשאני חושבת עליו עכשיו, אני מבינה שהוא היה פמיניסט גדול. אבא שלי האמין בי. לכן היה משאיר לי תרגילים בחשבון לפני שיצא למשמרת באל על, לכן היה יושב איתי על כל מבחן, לפני ואחרי. וכמה חבל שהוא לא נמצא כאן היום איתי כדי לראות שהצליח. אבא שלי וגם אמא שלי, תיבדל לחיים ארוכים, עלו ארצה כילדים מעיראק ומסוריה. הוא הגיע למעברה, היא גדלה ליד מחנה יהודה בירושלים. שניהם ראו איך ישראל הופכת מאוסף של פליטים למאגר של סטארט-אפים. עכשיו תורנו לשמור על מה שיש ולהפיל לפסגות חדשות. אני רוצה להשאיר אתכם עם המילים הנפלאות של וולט וויטמן, על המפגש שלו עם האסטרונום המלומד. קשה למשורר לעקוב אחרי ערימת המשוואות והגרפים, אבל בלעדיהם לא באמת יוכל להתפעם מיופיים של הכוכבים. When I heard the learned astronomer, when the proofs, the figures, were ranging columns before me to add, divide, and measure them, how soon I became tired and sick. אבל מותר להניח שאפילו המשורר ירגיש את טעמו של הגילוי המדעי גם כשהוא יתמסר לחוויה עצמה. In the mystical moist night air, I looked up in perfect silence at the stars. תודה רבה לכל האנשים הנפלאים בטכניון. תודה רבה לכולכם. תודה רבה לדוקטור ענת אבן זהב. ולסיום הערב החגיגי הזה, אני שמח להזמין שנית את הצוות המוזיקלי שלנו, הפסנתרן גיל נאור, שנמצא כבר על הבמה,